חדרה כשתושב העיר מאיים להתאבד בקפיצה מקומה גבוהה. הפסקה אחרונה. תודה שחזרתם. אין עוד הפסקות. שימו לב מאיתנו, אילנית אדלר, חזאית שלנו, תכף נדבר על השאלה, עד מתי גל החום? והוא יהיה יותר, נכון? ספוילר, אפשר להגיד יותר ארוך ממה שחשבנו, נכון? בקטנה. כמה ימים. טוב, אז תכף הפירוט. באולפן בתל אביב נמצאים איתנו דין פיש. תשמעו, כי מזג האוויר באמת משתגע. כאן אצלנו גל חום קיצוני וארוך. תראו את התמונות שמגיעות דווקא מיוון, מקפריסין ומאיטליה. זה לכיוון השני, רוחות, הצפות וגשם בכמויות. הרבה שיטפונות שיש, אבל אנחנו דיברנו קודם לכן עם עומר מושקוביץ. ביוון היא גם זמרת וניסתה לכתוב שם בשקט עד שהגיעה הסופה הזאת, תשמעו מה היא אמרה. טוב, אנחנו בסופה שלא ראינו כמותה עדיין. זה פשוט משוגע מה שקורה כאן, כמויות של גשם. אני בחרדה. טוב, זה שם, והצד השני של המטבע, אולי אותו צד של המטבע כאן אצלנו. בוא נגיד עוד קצת מילה על יוון, באמת, כמויות גשם לא מציאותיות. יש הרבה מהאזורים שהגיעו לסדר גודל של בין 500 ל-600 ל-700 מילימטרים ביומיים האלה של הגשם, זה המון. זה מה שיורד אצלנו בעונת גשם שלמה, מדובר על יותר מחצי שנה. ביומיים זה באמת כמויות אדירות, שאגב, אם כמויות הגשם האלה היו מגיעות גם אלינו, אני מניחה שגם אצלנו היינו רואים תמונות כאלה מטורפות ויוצאות דופן. וכל עוד השקע הזה נמצא שם באזור הים התיכון, אנחנו עם מזג אוויר חם, גל חום שהחל היום, יימשך עד יום שבת, טמפרטורות גבוהות יהיו גם ביום שבת. אז כמה חם אתה בטח שואל, בשיא ביום שישי אנחנו נגיע לסדר גודל של 36 עד 38 מעלות באזור השפלה, 40 מעלות באזור הבקעה, מזג אוויר כאילו חם מאוד מאוד. מה שמעניין... עד מתי גל החום הזה? אז בעצם עד שבת אנחנו בתוך הגל החם. מה שמעניין שבניגוד לגל החום הקודם שהיה בחודש אוגוסט, הפעם אנחנו מרגישים את היובש, ממש יוצאים מחוץ לזה, מרגיש כמו אילת בכל האזורים בארץ. גם גל החום צפוי להסתיים בשבת, בראשון כבר יהיה הרבה הרבה יותר נעים. אוקיי, אילנית, תודה רבה לך.